ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר אתכם בדין וזן וחלקל אתכם בדין והמית אתכם בדין וידע מספר כולכם בדין ועתיד להחזיר ולהחיותכם בדין. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים, אתה רב להושיע, מחלקל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, אסתר ממני מצוותיך. אות א', עמוד 27. כמה מתאים. אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת אדוני, אשרי נוצרי עדותיו בכל לב ידרשו, אף לא פעלו עבלה, בדרכיו הלך. נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי, נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקיך. שרים רדפוני חינם ומדברך פחד ליבי, סס אנוכי על אמרתך כמוצא של על רב. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, מאויביי תחכמני מצוותיך כי לעולם היא לי. מכל מלמדיי השכלתי כי ידעתך שיחה לי. הוריני אדוני דרך חוקיך ואצורנה עקב, הביניני ואצרה תורתך ואשמרנה בכל לב. הט ליבי אל עדותיך ואל אל בצע, העבר עיניי מראות שווא בדרכיך חייני. עצמך ותנה יקרב משיחך וחיי בכל בית ישראל עגלה ובזמן קריב ימלו המנה. אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עמייה. יקרח וישכח ויפאר ויתומם ויתנסה ויתדור ויתדק ויתדש שמיד קודשה ויתפוך אלא המכל בפרטה ושירתה ושבחתה ונחמתה תמימן אמה ואמרו אמן. אמן. יש אמה רבה מן שמיים וחיים עלינו כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במומר ועושה שלום עלינו כל ישראל ואמרו אמן. כנפי השכינה
במעלות, קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים. לנשמה רבי שרגא פייבל בן אהרון וגניה שהולך לעולמו. מתפללים לעילוי נשמתו בגן עדן תהא מנוחתו. הלא רחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור, ויצרור החיים את נשמתו. אדוני הוא נחלתו, ינוח בשלום על משכבו Ladies and gentlemen, the President of the United States. Banquet is going to honor Felix Zandman for his contribution. Mr. Zandman, congratulations, sir. Every year at this dinner, the GI dinner, we present the EIA Medal of Honor to an individual who has made outstanding contributions to the advancement of the electronic industries, to some of the biggest names in technology. Ladies and gentlemen, it's a pleasure for me, but it's a pleasure for all of us at EIA to award this year's EIA Medal of Honor to Dr. Felix Zandman. Doctor? Mr. President, distinguished guests, ladies and gentlemen, Mr. President, I would like to thank you from the bottom of my heart for the honor you bestowed upon me by awarding me the medal, the EIA Medal of Honor. It means a tremendous thing for me. It's just extraordinary that coming to this country with nothing and obtaining this award is really unbelievable. I never dreamed that this day will happen one day.
Today, however, is an extremely important day for me and for many, for the humanity, as a matter of fact. It is the 8th of May. 8th of May is the surrender of Nazi Germany. It's now 56 years after World War II was finished, and after I regained freedom, I regained my life. I was a free man again. And after the time where people started to return from war, concentration camps, hiding places, very symbolic day. Wonderful day that I survived to be able to be here and to celebrate this 56th day of the victory. Felix פישר ייתן כאן בקטע הפתיחה הקצר, יהיה איתנו במהלך האירוע הזה. מתוך ערימה ענקית של סרטים והקלטות שרותה הביאה לנו, בחרנו להראות לכם קטע אחד, יכולנו בנקל לבחור שבעה קטעים אחרים, שמכולם האישיות המיוחדת שלו פורצת החוצה מתוך המסך. קטע אחד שראיתם כאן, אתם תקבלו את הנאום במלואו, פליקס מקבל את האות הגבוה ביותר של תעשיית האלקטרוניקה של ארצות הברית, בנוכחות ג'ורג' בוש, הנשיא האמריקני ובחירי התעשייה. פליקס, נאום התודה שלו, כולו יהיה כאן, כמו שאנחנו אומרים, לא נגענו, באמת לא צריך. אני מתכבד להזמין אל הבימה את כבוד נשיא אוניברסיטת תל אביב, הפרופסור יוסי. תודה רבה. ראותה, המשפחה, קהל נכבד. על קיר המוזיאון הסמיתסוניאן בוושינגטון מוצגת לראווה מפית קטנה ממוסגרת ועליה סרטוט של נגד. את הנגד הזה העתיד להפוך לאחת ההמצאות שישנו את פני העולם, שירבט פליקס זנדמן על גבי מפית במהלך ארוחת צהריים. היום ניתן למצוא אותו ואת הארכיבים של אימפריית וישי שבנה במו ידיו בכל מטוס שטס בשמיים, כל חללית, מחשבים ניידים וטלפונים סלולריים. זהו בזעיר אנפין סיפורו המדהים של דוקטור פליקס זנדמן, המדען שיכולתו הנדירה לתרגם עקרונות פיזיקליים מסובכים לפטנטים יישומיים הפכה אותו למדען מוביל בדורנו. אני לצערי לא זכיתי להכיר את פליקס זנדמן, הכרתי אותו דרך שיחה עם רותה, קריאה, צפייה בסרט, אבל כפיזיקאי בעצמי וכימאי גם, אי אפשר שלא להתפעם, להיות מלא התפעלות והשתאות מן ההבנה העמוקה של פליקס במדע ופיזיקה, והאפשרות להעביר את זה לשימושים יישומיים לרווחת כולנו. הביוגרפיה של פליקס מדהימה לא פחות, והיא מקפלת בחובה את תמצית ההיסטוריה של העם היהודי במאה הקודמת. החל מילדות בעיירה גרודנו שבפולין, דרך הסתתרותו במשך שנה וחצי בבור מתחת למיטתה של המשרתת הפולניה של משפחת זנדמן שסיכנה את חייה ואת חיי משפחתה בזכות מעשה החסד שעשתה סבתו. היה ממש נפלא לראות את הסרט שנתת לראותה. שם בבור, בתוך חשיכה מוחלטת, למד מדודו את יסודות המתמטיקה והפיזיקה בעל פה. לימודים אלה, בתוך חשכי הבור, סללו דרכו מאוחר יותר לאחר שנמצא לאוניברסיטה של ננסי, ויותר מאוחר לדוקטורט בחינוך בסורבון. ואלה מאיתנו שמלמדים כאן, יודעים כמה קשה להתמודד עם החומר הזה של פיזיקה מתמטיקה בכיתה רגילה, שערו לעצמכם בבור בחושך, וגם אחרי כן להשתמש בזה כדי ליישם את הלימודים האלה. בשנות ה-80 החליט מתוך מניע חלוצי לבנות את מפעל וישי דווקא בעיר דימונה, ובהמשך נחלץ לעזרת צה"ל, הוא פתח פטנט ייחודי שהפך את טנק המרכבה לטנק הטוב ביותר בעולם. את הפטנט הזה ראה פליקס כאחד הדברים החשובים ביותר שעשה בחייו. אחד הניצחונות הגדולים ביותר של זנדמן הייתה רכישת הקונצרן הגרמני טלפון כן, לפני כן, AEG, וזה חזק מאוד באותו סרט, אשר הוקם על ידי יהודים והוחרם על ידי השלטון הנאצי בטרם המלחמה.
החזרת החברה לבעלות יהודית סימלה לפליקס סגירת מעגל וסמל גם לניצחון וגם להישרדות של העם היהודי. לא רבים יודעים, אבל אימפריית וישי שבנה פליקס מספקת היום עבודה לאלפי אלפי עובדים, קרויה על שם העיירה הקטנה בנותה סבתו תמה, ושם נרצפה יחד עם בני המקום. לכן בשם החברה יש כאן גם ההעלאה וגם ההנצחה של זכרם של הנספים בשואה. על כל אלה ועל תרומתו להשכלה הגבוהה בישראל בכלל, באוניברסיטת תל אביב בפרט, העניקה לאוניברסיטת תל אביב בשנת 2005 את התואר דוקטור לשם כבוד. ואני אקרא את הנימוקים של אותה הענקת התואר, והם ממש מרגשים. לאות הוקרה על רוחו העשויה ללא חת ועל תושייתו שהתרומם מאפר כפליט שואה וקומם את חייו כתעשיין, כפיזיקאי וכממציא, על יוזמתו ומנהיגותו יוצאת הדופן, שבאו לידי ביטוי בהקמת חברת וישי וקידומה לאחת מיצרניות האלקטרוניקה הגדולות בעולם. על חזונו המדעי היצירתי ועל פטנטים ופרסומים עליהם זכה לאותות הוקרה יוקרתיים בעולם כולו. ולאות הוקרה מיוחדת על תרומתו החלוצית לפיתוח תעשיית הטכנולוגיה הגבוהה בישראל, ששימשה מנוף לקידום קליטת העלייה ולהעצמת עיירות הפיתוח, על תמיכתו רבת השנים באוניברסיטת תל אביב ועל תרומותיו החשובות לאוניברסיטה למען מיזמים לחקר השואה ולבית הספר לתארים מתקדמים על שם זנדמן בפקולטה להנדסה. דוקטור זנדמן מהווה ללא ספק מופת ומודל לחיקוי לדורות הבאים של המדענים והיוצרים. תודה. תודה. תודה לנשיא האוניברסיטה. אנחנו מבקשים עכשיו להתחבר ברשותכם לתמונה הזאת לא רק מדען דגול, אלא גם איש אוהב חיים, כנר מכונן. לפניכם רביעיית גרטלר, ארבעה אנשים צעירים מבית הספר למוסיקה של זובין מטה באוניברסיטת תל אביב. הם ינגנו עבורנו את הדיברטימנטו לרביעיית מיתרים של ברה מז'ור של מוצרט. הנה חברים, הפרק הראשון. Thank you.
אל הבמה את אחד הסטודנטים שלומדים כאן, את הדוקטורנט עידן שטיינברג, לשאת דברים. בבקשה, עידן. משפחת זנדמן, כבוד הנשיא, יושב ראש אגודת דורשי הטכניון, נציגים התעשייה, אורחים נכבדים. אני לא זכיתי להכיר את דוקטור זנדמן באופן אישי, אבל בהחלט יצא לי להכיר עם השנים את פועלו. כשעברתי את התחנות השונות שאותן עוברים רוב בני הנוער בארץ, לראשונה פגשתי את פועלו של דוקטור זנדמן בתיכון, כשקראתי את ספרו דרכי מבישי לבישי. העלילה כמעט הוליוודית, הייתי אומר, הייתה מאוד מאוד מרתקת, מאוד סוחפת, נשמעה כמעט בלתי אפשרית, הייתה רבועה בחוכמת חיים. מספר שנים לאחר מכן, כשהייתי קצין במחלקה לחקר ביצועים, באגף למחקר ופיתוח, הייתי אחראי על חישוב של שגיאות ירי בטנקים, ונתקלתי בפתרון פתרון המבריק לבעיה של החימום הלא אחיד של הקנה. קנה הטנק היה מתחמם באופן לא אחיד, דבר שהיה גורם לשגיאה משמעותית בירי. ניסיונות להתמודד עם הבעיה על ידי בידוד הקנה צלחו הצלחה חלקית בלבד, ודוקטור זנדמן פתר את הבעיה בצורה גאונית על ידי שימוש בשיטה הפוכה. הוא הגביר את פליטת את המעבר החום מהקנה לסביבה, וכך דאג שהקנה יישמר בטמפרטורה אחידה ויתקבר מהר יותר בין ירי לירי. פעם שלישית שנתקלתי בפועלו הייתה מאוחר יותר כאשר החלטתי ללמוד תואר שני ואחר כן לעבור ללימודי דוקטורט כאן בפקולטה להנדסה, ושוב נתקלתי בפועלו של אותו אדם יוצא דופן שסייע בהקמה ותרם מונו אישי לבית הספר לתארים המתקדמים פה בהנדסה למען חינוך הדורות הבאים של אנשי מדע וטכנולוגיה. במהלך לימודי הדוקטורט שלי התחלתי בפיתוח של שיטה חדשה לגילוי מוקדם של מחלה נקראת דילול עצמות, או כאן המכירים בשמה הלועזי, אוסטאופורוזיס. מחלה שתוקפת אחת משלוש נשים באוכלוסייה המבוגרת, ומחלה שהיום הטיפול בשלבים מתקדמים הוא די מוגבל, והדרך היעילה ביותר להתמודד איתה היא על ידי מניעה מוקדמת. לצורך גילוי מוקדם של המחלה מושקעים מאמצים באמת כלל עולמיים, כי הבדיקות המקובלות היום, אותם צילומי הרנטגן של בעזרתם מודדים את צפיפות המינרל בעצם, מהוות רק איזשהו מדד חלקי לסיכון לשבר. השיטה שאותה אני מפתח פה, את הספר להנדסה, משתמשת בקרינת לייזר, בקרינה שלא מעניינת, שגורמת לאיזשהו חימום בעצם, ליצירה של גל אקוסטי. אותו גל אקוסטי, כשמודדים את מהירות וצורת ההתקדמות שלו דרך העצם, מספר לנו בצורה טובה על חוזק העצם ומנבא את הסיכוי לשבר עתידי. מחקר זה היה עלול שלא להתקיים אלמלא תמיכתו של דוקטור זנדמן בלימודים מתקדמים, ועל כך נתונה לתודתי. As a little boy at the age of 15 I was left alone. I survived only with one person of my family, my uncle. 30,000 Jews of Grodno, of my city where I was born, from 30,000 people, only 100 survived. 40 members of my family perished. I lived in a hall, as you described so ably, about 1.5 meters by 1.5 meters surface and less than a meter high, barely could sit there for 17 months. And yet we didn't lose our time. My uncle, who was an engineer, taught me mathematics in the darkness. We talked about it. And when I left the hall, when I was free finally, I was able to pass all the exams. I went to France, got a PhD in physics, a doctorate, and an engineering degree, and invented certain things, and then came to the United States. What a wonderful country. Just all that in one sentence. Well, I came here in 1956
As director of research for the Bott Company, I invented a method for measuring stresses in airplanes, and because of that I was brought into this country, and I worked on almost all the aircraft which were built here at the jet age, starting with the 707 through the 747 through all the Fs, F-16, 15, 18, you name it. The Cs, the C-58, the C-141, etc. The atomic submarine, Skipjack, NASA projects, we were all involved in that. It was an extremely exciting time for me. And I thank God that I was able to put my hand to that, and unbelievably that I was able to really to help a little bit to the strength of the United States. But even more exciting started immediately after that. I had the chance to come up with an idea to develop a resistor with a very low temperature coefficient. It's not sensitive to temperature changes, and wanted to open a company. Well, I went to Mr. Bott and I proposed this idea. He looked at me and he said, look, I know you're a good technical man, but let's make a market research. Well, they went and made a market research. After 2 weeks, they came back and said, there's no market for that, and therefore we are not going to fund you. Thank God for that. If the Bott Company would have funded this project, which would be successful, I would be retired since a long time. And I intend to continue to go on and to go on as long as God will give me the strength to be able to do that. This little resistor pushed me to open a company of my own. I left the Bott Company and I opened what is today called a startup with $4,000. I got a loan of $200,000 from a relative, and we split the shares 50-50. And the remainder is history. Step by step, we built Vishay to $2.5 billion company. But תשימו לב, הצילום פה על הפנים, המיקרופונים שם של הטקס מול הפנים של פליקס, אבל זה לא הפריע לו. הוא פשוט כבש את העולם כשנשיא ארצות הברית, ג'ורג' בוש, יושב שם בקהל. גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד להזמין את האלוף במילואים, עמוס חורב, לשאת דברים. יושב ראש אגודת דורשי הטכניון בישראל. רוטה יקרה, בני משפחה, קהל נכבד מוכרי זכרו של פליקס, דוקטור פליקס. כשהקשבתי לדוקטורנט הצעיר הזה, סובבתי את השעון האחרונית ל-1952. אני הייתי סטודנט תואר ראשון ותואר שני, הנדסת מכונות ב-MIT. ואחד הקורסים שלקחתי היה מה שנקרא Experimental Stress Analysis. דבר שמשך אותי, מפני שהבנתי שהנושא של אנליזה של מאמצים הם מתחים בתוך כל חומר או כל גוף, הוא דבר ש... יש בו קושי מסוים לעשות אותו במתמטיקה לבד. ובמקרים מסובכים, למתי צריך לעשות בניסוי. בתוך העבודה של אותו קורס, עלתה בעיה שהייתי צריך לעסוק בה, והוא מבחינת מאמצים בארגון מתכת. בתוך העבודה הגעתי למסקנה שהדרך היחידה שאני יכול לעסוק בה והתחום שנקרא פוטו-אלסטיסיטי, 1952. אני הייתי בן 28, ודוקטור פליקס היה בן 25. בתוך עיון בחומר, הסתבר לי שישנו בן אדם בצרפת, שהתחום הזה מעניין אותו. והתחלתי לעקוב אחרי עבודותיו, ואני עצמי התחלתי להתעניין בנושא, וחשיבות הנושא היא מעניינת מפני שהנושא של בדיקת מאמצים, הדבר הפשוט ביותר זה דבר שנקרא strain gauge, אבל הוא בודק רק נקודה מסוימת, ואתה לא מקבל תמונה, מה שנקרא full field.
הדבר השני שהיה בהתפתחות זאת לקה שצובעים את השטח. ללקה הזאת, תוך הטלת מאמצים על הגוף, נזדקת במקומות מסוימים בצורה מסוימת, אבל אתה לא יכול להוציא מזה שום דבר כמותי. פוטואלסטיסיטי בתחילת הדרך הייתה בנויה על התפיסה שאתה בונה מודל שמתאים לדבר שאתה רוצה לבדוק מחומר שקוק, ואתה תוך מאמצים יכול לקבל בצורה אופטית תמונה של המאמצים, מיפוי של המאמצים על פני השטח של הגוף. אבל אתה לא יכול לעשות את זה עם כל דבר, לבניית המודל יקר. והנה פתאום ישנה... And she says, that's because of your grandmother. Your grandmother one day helped me, God sent you back to me, I feel I got to do that. And I am here today because of her. And because of that also, we have called the company Vishay. When you said it's ancestral village, it's true. It's a village on the border between Poland and Lithuania. It's the name of a little village where my grandmother was born. And to commemorate all the people which were killed there and my grandmother, I decided to call the company Vishay. And what Vishay is today, look at that. It's enormous. On the lips of thousands and thousands of people, on billions of components all over the world, the name Vishay resonates everywhere. This gives me a very strong feeling, and a feeling of victory, really. This is my victory over what happened before. אני מתכבד להזמין את ראובן גולדשטיין, דירקטור הנדסה ופיתוח בחטיבת נגדי הפויל בוישי פרסיז'ן גרופ, מי שליווה את עבודתו של פליקס במשך שנים הרבה. ראובן. בימים אלה, כשכולנו יודעים, מלא שנה לתיאורתו של דוקטור זלמן, שהוא מייסד החברה, אבי הרעיון של הנגד המיוחד ששמעתם עליו, הדברים האלה ממש מרגשים. ואת אותו נגד אנחנו ממשיכים לייצר עד היום במתקן הנגדים בחולון, בגדר פויל בחולון. השנה 2012 גם עלו 50 שנה בדיוק ליסודה והקמתה של חברת וישי, שיסודותיה, כפי שראיתם, באותו נגד פויל. לאחר מכן גם הטרנגל שבנויים על אותו עיקרון. שנים אחר כך החברה צמחה והתרחבה למה שהיא. התבקשתי לשאת דברים במעמד המרגש הזה, כמי שנמצא במפעל נגדי הפויל מעל 39 שנים. שבהן זכיתי לעבוד עם דוקטור זלמן באופן הדוק לאורך כל התקופה. איך אפשר לתאר תקופה כזאת ואישיות רב-גונית כמו דוקטור זלמן במספר מילים? לא ברור לי. בחרתי להתרכז בכמה זיכרונות ואירועים שיש בהם כדי לאפיין את דרכו המיוחדת של דוקטור זלמן ולחלוק אותם ממכם במעמד הזה. החל מהיום הראשון בו נפגשנו, זמן קצר לאחר שסיימתי את לימודיי, התחלתי לעבוד בוישי. אני בחור צעיר ללא ניסיון קודם, והוא, דוקטור זלמן, נשיא החברה ומייסדה. הבנתי שאין לחיצות ואין מחסומים. הבנתי שאני יכול לשאול באופן חופשי, ויותר חשוב, הבנתי שאקבל תשובות והסברים מפורטים ומנומקים. והבנתי עד שיש לי כתובת בכל בעיה בהווה וכנראה גם בעתיד. בתקופה ההיא נגדי הפויל ליבו כמחצית מהחברה ומפעל הסטרנגג'ס מייקרו מז'רמן ליבה את המחצית השנייה. סביר היה שבמצב הזה דוקטור זלמן, שכפי שכבר הבנו, המציא את המוצר, יהיה מעורב באופן פעיל בכל מה שקורה, כך שהמשכנו להיפגש בכל הזדמנות, לדון בבעיות, יתרונות, רעיונות ומחשבות. כמובן שלא נעדרה מצידו התעניינות בנושאים האישיים, משפחה וכדומה. למרבה ההפתעה, גם כשהחברה התחילה
לגדול ולהתרחב לתחומים נוספים. לא חל שינוי במעמד ובהתעניינות של דוקטור זלמן בטכנולוגיה של הפועל. התדירות של המפגשים והשיחות, המעורבות וההתעניינות לא פחתה. איך הוא מצא את הזמן והכוחות לעשות כל כך הרבה, לי זה לא ברור. נהוג לומר שבעל המאה הוא גם בעל הדעה. דוקטור זלמן בתוקף מעמדו היה כמובן בעל המאה כמייסד, בעלים ונשיא החברה. בלי קשר לכך, היה כמובן גם בעל הדעה כמי שהגה את הרעיון והביאו לידי מימוש. אבל הוא השכיל לא לנהוג כך. תמיד היה מוכן לשמוע דעות אחרות, ויותר מכך היה מוכן לשמוע דעות מנוגדות לשלו, ואפילו הקפיד לעודד מצבים כאלה על ידי כך שלא פעם סיפר איך נושא שהיה בניגוד לדעתו הפך להצלחה. על כך אני רוצה לספר מניסיוני האישי. אקדים ואסביר למי שאינו מתמצא בטכנולוגיה של נגדי הפועל, שהפועל הוא בעצם רדיד מתכת דק מאוד, בעובי של 2-5 מיקרון, או למי שלא מבין 2-5 אלפיות של מילימטר, שמיוצר מסגסוגת מיוחדת של ניקל וחום. בסוף שנות ה-90 היו לנו שתי סגסוגות של פויל בשימוש, קראנו לזה KR ו-KS, בטרמינולוגיה המקצועית זה נקרא איבנום R ואיבנום S. הסגסוגת איבנום S נחשבה אז כפריצת דרך בגלל מקדם הטמפרטורה, שמעתם את המונח הזה בדברים של דוקטור זלמן, TCR בעגה המקצועית, שהוא היה משופר לעומת מה שהיה קיים אז בשוק. ובאחת מפגישותינו דיווחתי שבמקרים מסוימים ראינו מנות של אותה סגסוגת של איבנום S, שבהם מקדם הטמפרטורה שהיה כל כך חשוב היה טוב באופן משמעותי ממה שהיינו רגילים. זאת אומרת, יותר טוב ממה שנחשב אז כטוב מאוד. הגדרנו את זה אז כ-TCR שטוח, או flat-TCR. בלי להיכנס לפרטים טכניים, אציין שמשמעות הדבר, אם זה נכון כמובן, הוא שיפור פורץ דרך במאפייני הנגד. יחד עם הממצא על התוצאות המשופרות, דיווחתי שלאחר חקירה של תהליכי הייצור של אותו סוג של פויל שעד נקנה מספק חיצוני, הגעתי למסקנה שההבדל בין המנות הרגילות לבין המנות עם ה-TCR השטוח נובע משינוי מסוים בטיפול טרמי במהלך הייצור של אותו סוג של פויל, שנבע כנראה מטעות של היצרן. דוקטור זלמן, שהוא כידוע גם פיזיקאי בהשכלתו, שמע את דבריי, הרים גבה ואמר שלפי הבנתו בחוקי הפיזיקה זה לא נראה סביר, אבל למרות זאת אפשר לי להמשיך את תהליך הבדיקה. שמחתי ולשמחת כולם, הדבר התברר בסופו של דבר כנכון, וזה מה שנקרא היום Z-Foil, הסגסוגת הייחודית והמובילה בתכונותיה הייחודיות, ומשמשת היום במרבית המוצרים שלנו. הסיפור כאן כמובן לא הצלחה שלי, אלא עובדה שכמעט בכל הזדמנות שזה היה רלוונטי, דוקטור זלמן נהג להזכיר את הסיפור הזה, לדעתי כמסר שאומר, אל תחששו להביע דעה, גם אם היא נוגדת את דעתי, לא תמיד אני צודק. אני חושב שזהו אחד הסממנים של פתיחותו וגדולתו של דוקטור זלמן. מובן מאליו שהיו לא מעט מקרים שבהם דעתו של דוקטור זלמן הכריע, ולא מעט מקרים שבהם לא הייתה הסכמה מלאה, אבל דוקטור זלמן קיבל את ההחלטה יחד עם הודעה שהוא לוקח על עצמו את האחריות בגלל חילוקי הדעות. אני חייב לציין שבכל המקרים שאני זוכר, התברר בסופו של דבר שההחלטה הייתה נכונה. הניסיון והחושים של דוקטור זלמן הוכיחו את עצמם שוב ושוב. דבר נוסף שאפיין את דוקטור זלמן הוא יחסו מיוחד לישראל. שמעתם על זה לא מעט. לא ארחיב את הדיבור על כך, מפני שאפשר לדבר על זה בלי סוף. אך אני רוצה לשתף אתכם גם כאן בסיפור מיוחד. דוקטור זלמן נהג לבלות חלק ניכר מזמנו בארץ, במיוחד הקפיד להיות פה דווקא בזמנים קשים במיוחד. כך היה בזמן מלחמת המפרץ הראשונה, אם אתם זוכרים,
כאשר נפלו כאן טילים ואנשים רבים העדיפו לא להיות. הסיפור הבא קשור למלחמת המפרץ השנייה. ביום שפרצה מלחמת המפרץ השנייה נערך כאן כנס של אנשי מחירות של נגדי הפועל מכל העולם. ממש ביום הראשון של הכנס הגיעה הידיעה על התחלת ההפצצות של האמריקאים בעיראק, וכמובן שמיד התעורר החשש ששוב ושוגרו אלינו טילים. דוקטור זלמן אסף את כל משתתפי הכנס, דיווח על האירועים ואמר בערך כך: מי שחושש יכול להרוז את חפציו עכשיו ולחזור לביתו, אנחנו נעזור בכל הסידורים. אני, אומר אותו דוקטור זלמן, נשאר כאן ונמשיך לפי התוכנית. מה שקרה הוא שאדם אחד באמת בחר להתקפל ולחזור לארצו. כל השאר פעלו לפי הדוגמה האישית של דוקטור זלמן ונשארו להמשך הכנס. אלו כמובן דוגמאות בודדות המאפיינות את דרכו וחזונו של דוקטור זלמן. אני מקווה שכולנו, כממשיכי דרכו, נשכיל לזכור ולהמשיך באותה דרך ובאותה רוח שהתווה לנו דוקטור זלמן. תודה רבה. תודה לרובן, ואנחנו חוזרים למוצר ומיד לבקשים. תודה לרובן, ואנחנו חוזרים למוצר ומיד thank you.
מאיה, הנכדה של פליקס, נכדתו הבכורה. בבקשה. בין תשעת הנכדים שהיו מסביב. אחי הם שיר, ים וטל. ילדיהם של אריאל וסטיב הם קלאוזנר, הם דניאל וג'סיקה. ובנותיהן של מרק ואורי זנדמן הם שרון, קרן ודניאל. אורחים נכבדים, ברשותכם, לא אדבר על סבא שלי, אלא אדבר אל סבא שלי. סבא פליקס היקר, אתה חסר לי, לנו, לכולנו, כל כך. כאילו נדמה כי בקרוב תחזור מאחת הנסיעות הארוכות מאוד שלך, ואנחנו מחכים בכיליון עיניים לחבק אותך שוב, לנשק אותך, לספר לך את כל שעבר עלינו בשנה האחרונה, להראות לך, לשתף אותך. אבל אז אנחנו נזכרים בלכתך הסופית. סבא, כל כך עצוב לנו. כל כך עצוב לנו לראות את סבתא והחצי השני שלה בלעדיך. אנחנו עדיין מסתגלים ולומדים כיצד מתמודדים עם האובדן הכל כך גדול ועם החלל שהשארת אותנו בו. תשמח לדעת אבל סבא, שאנחנו עושים זאת יחד. בלכידות, במסירות, באחווה ובאהבה. אנחנו מחבקים את סבתא ומנשקים אותה, דואגים לה ומריפים עליה אהבה כל הזמן. אנחנו יודעים כי אין תחליף לך סבא, אבל אנחנו מנסים בדרכנו שלנו לתת לה נחמה. תחילה רציתי לספר לך סבא, כי כיכר המשפחה ביד ושם מלאה בחיילים. הידעת כי זה המקום מנוחה האהוב עליהם כשהם ביד ושם? התרגשתי כל כך לראות זאת בעת ביקורי, ובטוחה אני כי היית מתרגש גם כן, לראות את כל החיילים במדים מכבדים את המקום ואת השקט. עולה בי זיכרון חם, איך בכל פעם שהייתה לנו שאלה במתמטיקה או פיזיקה, היית קודם כל מסביר את ההיגיון מאחורי השאלה, מוכיח לנו את המשוואה, ורק אז ניגש לפתרון. ובמיוחד אני זוכרת איך בכיתה י' ישבת איתי על שאלות במתמטיקה, לפני מבחן גדול שהיה מכריע את מספר היחידות בבגרות שהייתי יכולה לגשת אליהן בהמשך. פתרנו יחד שאלות קשות כקלות, והתעקשת שנפתור שאלות עם שתי כוכביות שהיו קשות ביותר. תחילה חששתי, אולם אתה בדרכך הראית לי בסבלנות, כיצד ניתן לגשת לשאלה הכי קשה בביטחון, וכיצד ניתן שלב אחרי שלב לפתור אותה. סבא, לא יודעת אם אי פעם אמרתי לך, אבל אותה שאלה הכי קשה בספר, שהנחית אותי לפתרונה, הייתה במבחן. ואני בין היחידים שהצליחו לפתור אותה. כולנו היינו כל כך גאים ששפר מזלנו ושהיה לנו את המורה הכי טוב שיכולנו לבקש. ובעת שירותי בצבא, כשהייתי מצטרפת אליך ואל סבתא לארוחת ערב או לאירוע, היית מבקש שאבוא במדים עם דרגות הקצונה. היית כל כך גאה, עיניך היו נוצצות מגאווה וציונים. ולימים, כשהפכתי לפיזיותרפיסטית, היינו מדברים בין היתר על הביומכניקה של הגוף. ואני זוכרת איך תיארת על פי הבנתך בלבד, כיצד מפרק הירך עובד על כל מישוריו ועל תנועתיו השונות. סיפרת זאת בפשטות, כפי שנהגת לעשות. מדהים.
לקראת חזרתי לארץ, כשחשבתי על שם מקצועי, היה לי חשוב למצוא שם שישלב בין פיזיותרפיה לפיזיקה, סבא, שזו בשבילי החוליה שמחברת בין עולמי המקצועי לעולמך. וכך עשיתי. פיזיונטיק זה השם שהרגשתי שישלב בין השניים. פיזיו בשביל פיזיותרפיה, ונטיק שלקוחה מהמילה קינטיק, אנרגיה של תנועה. כך אני מרגישה שאתה איתי בדרכי המקצועית. וכשנתתי הרצאה על פציעות ספורט לסטודנטים להנדסה כאן בבניין הנדסה, הרגשתי עוד יותר חיבור לעולמך. אני גם מרגישה שמהיותי פיזיותרפיסטית, אני חיה לפי הערך שהנחלת בנו עם השנים, שהדבר שאיש לא יוכל לקחת מאיתנו, היא הרגשה שנשארת בנו לאחר נתינה ועזרה אמיתית לאחר. אני נהנית לעזור למטופלים שלי, ורואה במה שאני עושה סוג של שליחות. סבא, יש משהו נורא סופי בלכתך. אין עם מי להתמקח, אין את מי לשכנע, אין לאן לפנות, ואין דרך קלה להכיל ולהטמיע את החוסר ואת האובדן. בכל קידוש וארוחת שישי ובחג, חסרונך צורם עוד יותר. בשנה האחרונה עברנו יחד עם סבתא מאי מסע. מסע בו התוודענו שוב ושוב לעדים הרבים ולהשפעה שהשאיר הסיפור שלך על אנשים מכל קצוות הארץ והעולם. אחת החוויות המרגשות הייתה הצצה אל חייך בבור. בפסטיבל אקו הציגו חלק מסיפורך. ישבנו כולנו במקום חשוך, נמוך, וצפינו במספר שחקנים שהחיו את האווירה הקשה שהיית בה. סבא, הרגשתי כאילו נשאבתי 60 שנה אחורה אליך לבור ואני צופה בך שם. הרגשתי צורך לגעת בשחקנית ששיחקה אותך. ובאופן סוריאליסטי זה הרגיש כאילו אני נוגעת בפליקס הצעיר בן ה-15. זאת הייתה חוויה חזקה ביותר. אף על פי שאינך פיזית כאן, רוחך ונשמתך עימנו כל הזמן. וזו בהחלט צרורה בצרור החיים של כולנו. אתה עימדנו בכל אשר אנחנו עושים. אתה המצפן שלנו בכוח הרצון שלנו, בהתמדה ובשקידה, במסירות ובנתינה ובקבלת ההחלטות. וכפי שסיפרת אתה על סבא נחום, גם אנחנו סבא יכולים עדיין להרגיש אותך. להריח את הריח שלך, לראות את מבע פניך, את הרשת פניך, את חיוכה המתגנב, את הגאווה בעיניך, ויותר מכל, אנחנו עדיין יכולים להרגיש את אהבתך האינסופית אליך. אתה וסבתא הייתם אחד, ומשכך, אנחנו עדיין יכולים להרגיש אותך סבא דרך סבתא. היא עדיין דואגת לך כל הזמן. דואגת להמשיך את דרכך ולהנציח אותך. היא עדיין דואגת לנו, כל הזמן, כי בדרכה שלה תמיד עומדת לצידנו, תומכת ועוזרת, אוהבת ללא די, ואנחנו לומדים ממנה עוד ועוד. סבא, היית כל כך שמח וגאה לראות אותנו נכדיך מתפתחים. שיר, נהנית כל כך ומצליחה בלימודי האדריכלות באוניברסיטת תל אביב, לומדת על חומרים שונים, על מבנים הנדסיים שונים ועוד. בים, מצליחה בלימודי הפסיכולוגיה במכללת רייכמן, לומדת על המוח, על התהליכים השונים המנחים אותנו בהתנהגות ובקבלת החלטות. טל, לאחרונה, קיבל דרגת סמל ראשון ובקרוב השתחרר מהצבא. אנחנו גאים לראות אותו במדים כל פעם מחדש. דניאל חי בוושינגטון וממשיך ליהנות בדרכו המקצועית במחקר שוק בתחום האינטרנט. ג'סיקה סיימה תיכון בהצלחה והתקבלה ללימודי פסיכולוגיה באיתיקה קולג' במדינת ניו יורק. שרון מצליחה בבגרויות ותסיים תיכון השנה. בקרוב היא תתגייס ותמשיך את נוכחות המשפחה בצה"ל. קרן הפכה לנערה כאילו בן לילה. היא ממשיכה להיות פעילה בצופים כל הזמן ובבית הספר. ודניאל הקטנה כבר ממש גדולה.
פיקחית וסקרנית. אתה היית נהנה לענות לה על השאלות הכל כך חכמות שיש. כולנו כה מתגעגעים אליך, סבא. רוצים לחבק אותך ולנשק אותך. הותרת אחריך משפחה עם גאוות יחידה, מלאי כוונה להמשיך את הדרך ארץ שהנחלת בנו. יהי זכרך ברוך. Gideon was a leader from the Bible, which had 30,000 people, and he was supposed to defend his country from millions of enemies. And the Bible said, and they were like sand on the beach. Poor guy with 30,000 people, how is he going to do that? Very small in respect to very big. Very small company in respect to the big world, big competition. How should we conduct ourselves? Well, he took the 30,000 people, the story says, he asked them who married, some people left their hand, he sent them home, he said, your feeling, your heart is with your wife, go home. And then he asked, and who is afraid? Most of them left their hand, send them home. And he was left with 3,000 people. He took the 3,000 people to the river, and he asked them to drink water. Most of them went on their knees and drank water. Only 300 scooped the water without kneeling. The ones which kneeled, he sent home saying, you are slaves at heart, go home. I will fight only with 300. He decided that it is better to fight with 300 determined people, no matter how small they are, properly armed, properly done, rather than to have 30,000 where he was not very sure what will happen. And he won the war. He saved the country. From there comes out 5 points, which I believe a small company and a large company could use as a doctrine. One is leadership. Company needs a leader to show the way. We need motivation. Number two, people which work in the company should work not only for money, should work in what they believe, they should love what they do, and we have to motivate them. Not an easy way. Special products, special weapons, equal to that, always be different than the other guy. Number four, discipline. Whatever you do, it has to be right on time. Rolls-Royce with 12 cylinders, if one doesn't work well, the machine doesn't work well. It has to be perfect, especially if you are small. So we have leadership, motivation, special weapons, special products, and discipline. Do we have everything? No. The fifth thing is the most important. We got to have clean hands. There is no leadership without clean hands. This is the most important thing in business, and I believe it from all of my heart. We got to have clean hands to win the battle. Otherwise, our people don't believe in us, and we can't win. Thank you.
בבוקר אני מדבר עם רותה, אנחנו משלימים הכנות, והיא אומרת, חיים, אתה לא יודע כמה התרגשתי. הייתה תחרות לא מזמן, שנקראת תחרות שמימן דן דוד, שנקראת Name Your Hero. ובתחרות הזאת, ילדה בשם רותם גונן, בכיתה ט' בבית ספר בנתניה, בחרה את ההירו שלה, וזכתה בפרס הראשון. הגיבור שלה הוא פליקס זנדמן, וביקשנו מרותם לבוא לכאן. בואי רותם. הביוגרפיה של פליקס זנדמן היא ההיסטוריה שלנו, שמעון פרס. אל סיפור המופע של פליקס זנדמן נחשפתי דרך תוכנית שהוקרנה בטלוויזיה. ישבתי מרותקת למסך, כשדמעות של התרגשות חונקות את גרוני. רציתי לחבק אותו, להגיד שאני גאה בו, שאני שמחה שאני שייכת לעם שהוא אחד מבניו, שהוא מסמל בעיניי את העוצמה של העם היהודי, את יכולת העמידה שלנו, את החשיבה הייחודית ואת היכולות העצומות. פליקס ממצא את כל הטוב שבנו, את התקווה לעתיד. הערב הזה יכול לחתום רק איש אחד, פליקס זנדמן, סיומו של הנאום בוושינגטון. Now, who am I? Me, Felix Zandman. I'm a product of the past. I'm a Jew, Holocaust survivor, but also I'm a product of present, of what I am now, family member, Vishay. I am an American and an Israeli. For me, both are strongly intertwined. I owe to America what I have become. I owe to Israel my identity as a Jew. What a miracle, only to think. I should have been dead since 1943 during the Holocaust. And look now, I survived, and here I have a family. There is Vishay, our company. There is Israel, reborn after 2,000 years of exile. Oh, what a miracle, what a wonderful thing that it exists. Only in America could I have prospered and built Vishay. America and Israel are in my heart, and I pray to God every day for their strength and prosperity in a peaceful world. Thank you.